אז אם יש פה משפחות ככה מהדרום או מהצפון שפונו או שלא פונו וככה צריכות איזושהי עזרה שקשורה לכל התחום של הראייה, אז אנחנו פה. גם בנושא של זכויות עובדים, שככה קצת התמקצענו בזה בשבועות האחרונים, כי אלו הרבה שאלות מההורים, וגם באמת בתחום של עזרים של ראייה, אם ככה נאבדו, חסרים, אז אנחנו פה. יש לנו גם קו פתוח שאותו גנית מפעילה, שגם נמצאת פה בזום, שככה לתמיכה רגשית ולהתייעצות יותר מקצועית. שוב, גם עכשיו במצב הנוכחי וגם בכלל. אז אפשר לפנות אלינו ולהיות איתנו בקשר, ושיבואו לנו ימים טובים ובשורות טובות. אני מעבירה את השרביט לשרית ולדורית שיעבירו את המפגש, בסוף יהיה זמן לשאלות, אפשר לכתוב גם בצ'אט, ואפשר... טוב, אז קודם כל שלום לכולם, אני דורית, אני מנהלת מקצועית של גיל הרך של מגדלור. אני משתתפת במה שגלית אמרה, יש משהו בחיבור, בשיתופי פעולה, שבאמת מחמם את הלב ועושה, אני מרגישה שעושה הרבה טוב לכולנו. אני מקווה שגם לכם, יש כל אחד מהנקודת מבט שלו, מההסתכלות שלו, מהידע שלו, אני חושבת שזה רק הולך ועולה ככל שהשיתופי פעולה עולים. תודה גם לגלית וגם לשרית, יש בזה משהו ממש טוב, ואנחנו נצא לדרך. רק שרית, בואי תציגי גם את את עצמך. אז אני שרית, אני גננת בגני החינוך בעמותת אליה. אני בעמותת אליה כבר הרבה מאוד שנים, משנת 97 ככה. וידוי קטן, אני קצת עם גוש בגרון, הבן שלי בעזה. כן, הבעל שלי שומר על הגזרה הסורית, אז אכן ימים לא פשוטים, אבל אני בהחלט מתחברת שיהיו בשורות טובות ושנחזור לשקט ולשגרה מבורכת. ותודה דורית שהיית בשבילי במהלך ההכנה והעשייה, תמכת ועודדת. אז גם בהיבט של שיתופי פעולה אני באמת מתחברת. זה כבר חברות הרבה יותר מאשר שיתופי פעולה, וכן, ומחמם את הלב, ועם כל הקושי אני שמחה ונרגשת להיות כאן. טוב, אז אנחנו נתחיל. בעצם אנחנו ככה הבנו מגלית עלה צורך מכם ההורים, קצת מה עושים עם הילדים שנמצאים בבית, שנמצאים בפנאי, מה אנחנו יכולים להוסיף טוב לילדים שלנו. אז קודם כל אני מתחילה בזה שהיה לנו הרבה מחשבות, הרבה איך לבנות את זה, בנינו משהו שהיה נראה לנו מתאים לכם, שאלות, ננסה בסוף לתת תשובות לשאלות, יהיה רצון לעוד מידע, כולנו פה בשבילכם. אז בואו נתחיל את השיח הזה. אז קודם כל אנחנו מתחילים בזה, ככה ששרית ואני דיברנו על מה אנחנו יכולות לדבר איתכם, אז אמרנו קודם כל אנחנו צריכים לדעת איפה אנחנו כהורים צריכים להיות בכל התהליך הזה. אם אנחנו רוצים להיות בשביל הילדים שלנו, אנחנו צריכים לראות איפה אנחנו עובדים. אז כמו שגלית אמרה, יש גם ייעוץ רגשי שגנית שנמצאת פה, שנותנת באופק לילדינו שאפשר לפנות אליה, אז תמיד אפשר לפנות לזה, אבל ככה ראינו מודל שהיה נראה לנו מאוד מתאים גם לנו כהורים וגם בחיבור עם הילדים שלנו. אז נדבר על זה רגע דקה אחת. אז המודל הזה מדבר על מודל מתנה. זה נקרא מודל מתנה, שאם יש לחץ או מתח בהזקה או לא בהזקה, יש כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות. ושוב, זה משהו שממש עם הילדים אפשר לעשות את זה. קודם כל מגע, חיבוק, מגע ארוך של 45 שניות. ממש לעשות את הילד, לחבק אותו חזק, 45 שניות, זה דבר ראשון. דבר שני, שהם מדברים, שכשיש לחץ זה מצטבר בשרירים,
אז כל דבר שהוא קשור בתנועה יכול מאוד מאוד לעזור לזה. ממש לתת לילד לנופף עם הידיים, לרוץ, לקפוץ, כאילו כל דבר שהוא תנועה הוא מאוד מאוד טוב לנו במצבים האלה של הלחץ. הדבר השלישי זה נון, זה נשימות. בנשימות זה ממש צריך 3-4 נשימות כדי להרגיע את הכל. כאילו ממש תשימו יד ככה על הלב, לקחת אוויר, ואז להוציא לאט לאט לאט. אפשר ממש לעשות את זה עם הילדים, מתוך ניסיון, ילדים נורא מתלהבים מזה בכל מיני גילאים, אז שווה לעשות ניסיון, ממש, ולעשות את זה כמה פעמים, לקחת אוויר, להוציא אותה 3-4 פעמים, והדבר האחרון זה היי, שנראה לי שזה טוב לכולנו, זה היגד חיובי, שממש יש פה קישור, אתם תקבלו אחר כך את המצגת גם, אז יש קישור, זאת שמעמותת אנוש שמדברת על זה, אז היא ממש מראה את זה, פשוט אפילו אחיזה כמו פרפר, להחזיק לך את הידיים, אפילו לדפוק כמו דפיקות לב, ולהגיד, אני בטוח ומוגן, אני בטוח ומוגן. ממש לתת את ההרגשה הזאת של הביטחון, ששוב, אנחנו נדבר אחר כך בהמשך כל מיני דברים עם הילדים, אני חושבת שזה פתח מאוד טוב לכל ההמשך הזה. לגמרי. וברגע שאנחנו נרגיש פנויים ורגועים, אנחנו גם נוכל להיות יותר פנויים עבור הילדים, ובעצם איך נעזור להם להרגיש תחושה של ביטחון במצב כל כך ככה מעורער ועם הרבה אי-ודאות. אז דבר ראשון, ננסה לחזק את תחושת המסוגלות שלהם, את העצמאות שלהם, ננסה לאפשר להם לבצע פעולות שהם יכולים באופן עצמאי, או באופן חלקי, כמעט לבד עם עזרה שלכם, משימות שהן ככה מאוד גדולות ומבהילות, אז אפשר לפרק את זה לחלקים, ולעודד אותם לבצע ככה את החלקים שהם מסוגלים לבצע לבד. אני חושבת שהתחושה של המסוגלות, וזה שאני גדול ואני יכול ואני מסוגל, זה ככה מאוד יעזור לרוגע של הילדים, לתחושה של הביטחון. חוויה של הצלחה, ברגע שהילדים יחוו הצלחה, הנאה בסביבה שלהם, אז זה כמובן יעודד את הרצון ואת המוטיבציה, את הסקרנות, זה יאפשר אמון, זה יאפשר את התחושה של הביטחון, ככה בסביבה שבה הם נמצאים, וזה גם כן כמובן ימשיך ויעודד התנסות בפעולות נוספות. שנייה רגע שרית, אנחנו בינינו, אנחנו התבאסנו שאנחנו לא יושבות אחת ליד השנייה, שאז אנחנו... לגמרי. לגבי כל העניין של הפירוק תהליך ועצמאות, אנחנו יודעים, ראינו ברשימה, שיש פה הורים לילדים בגילאים שונים, אנחנו מודעות לזה לגמרי. אז פה לכל ילד מה שמתאים לו. התחושה של ההצלחה, הפירוק משימה, זה יכול להיות לילד קטן אפילו, שאתה מוריד לו את הגרב כמעט עד הסוף, והוא מושך את הגרב. וואו, אתה הורדת את הגרב. ההתלהבות הזאת, כאילו, חוויית הצלחה יכולה להיות בדברים נורא קטנים לילדים הקטנים, ולגדולים יותר, ככל שאתה גדל, המשימות נהיות יותר מורכבות, וגם, הם לא חייבים לעשות את כל המשימה. גם אם הם עושים חלק קטן, זה עדיין בתוך חוויית ההצלחה הזאת. וכמובן שזה יגביר את הרצון להמשיך ולהתנסות, וללמוד עוד ועוד. בתקופה הזאת הילדים שומעים הרבה מאוד מושגים ככה עם מילים גדולות, דברים חדשים, דברים שלפעמים האינטונציה, השפת גוף שלנו, גם אם לכאורה אנחנו חושבים שהילדים אולי לא מבינים, אבל הם מרגישים אותנו. הם שומעים את כל המילים האלו, הזקה, צבע אדום, ממד, מקלט. שוב, לפעמים אנחנו אומרים את הדברים בלי אפילו להרגיש במין דריכות כזאת. אז חשוב כן קצת להסביר להם, לפרק להם את המושג הזה, שוב, בגובה, מותאם לגיל של הילד, מותאם לרמה של הילד, אבל אנחנו חושבות שבהחלט חשוב לדבר את הדברים, וזה קצת שוב גם יפיג את האי-ודאות ואת החששות, ויעזור להגביר את תחושת הביטחון של הילדים. ודבר נוסף,
לנסות לשמור על ההרגלים היומיומיים הקבועים, ככה לנסות כן, עם כל הקושי, לייצר את הסדר יום המובנה, שהילדים כל כך רגילים להם בשגרה היומיומית, הרגלי אכילה, הרגלי משחק, הרגלי שינה, התבניות האלו, זה משהו שבהחלט יכול מאוד להשפיע על התחושה של הביטחון ושל המוגנות של הילדים. אני יכולה, שרית, להוסיף על זה מילה. בהחלט, גנית, תרגישי הכי בנוח. שלפעמים, ערב טוב, קודם כל, לפעמים יש לנו תחושה שככה, בגלל שעכשיו זמן נורא קשה, אז יהיה יותר נחמד לתת לילדים אולי יותר ממתקים, לישון יותר מאוחר, כל מיני כאלה, שיש בזה משהו נכון ואינטואיטיבי, ולפעמים צריך ללכת עם זה, אבל צריך גם לשים לב לשגרה, כי באמת עבור ילדים הביטחון של השגרה הוא שווה המון, ובתקופה כזאת שכל כך הרבה דברים משתנים וכל כך הרבה דברים הם לא של השגרה, אז יש ערך מאוד מאוד גדול, אז אני מאוד מדגישה לשים לב לזה. ונקודה נוספת זה לגבי המסוגלות, שימו לב שהמסוגלות בפעולות, כמו שאמרנו אפילו בלהוריד את הגרב, זה דבר שיכול לבנות ממש תחושה שמול האירועים האלה ומול הדברים הגדולים האלה שאנחנו מתמודדים עכשיו, אם הם הולכים ללכת לממ"ד, עם פחד, עם כל מיני דברים כאלה, אז המסוגלות גם שם עולה. זו משוואה שאם אני מגדיל מסוגלות במקום אחד, אני ארגיש מסוגלות גם במקום אחר. אז עוד דגש קטן על המסוגלות. בחזרה אליכם. תודה, גנית. חשוב. אז נמשיך. אנחנו נמצאים ככה בתקופה שהילדים לפעמים חווים הרבה מאוד מקומות חדשים, מקומות שהם לא מרגישים בהם בהכרח ביטחון. אם זה, יש ילדים שהמקלט הוא בשכונה, יש ילדים שהמקלט הוא למטה בבניין, בקומה של הבניין, הממ"ד שבבית שלפעמים הוא חדר עבודה, זה לא בהכרח החדר של הילד. כל מיני סביבות ככה חדשות ולא מוכרות, וכחלק מלייצר לילד ולאפשר לו את הביטחון ואת האפשרות לתפקד באופן עצמאי, אז חשוב לשים דגש על הנושא של להתאים את הסביבה לילד. תמשיכי. כן, אני עוברת, סליחה. אז סליחה, לקח לי רגע פה משהו. אז כל העניין של התאמת הסביבה לילד, אתם מכירים את זה ילדים בכל השלבים, אבל בגלל שהילדים שלנו יש להם לקות ראייה, זה יכול להיות שהם יוצאים מהבית והולכים למקלט בחוץ, פתאום יש שמש שמסנוורת, זה יכול להיות שיש בדרך כל מיני מכשולים ודברים שצריכים לראות אותם. בעצם אנחנו צריכים להתאים את הסביבה, כאילו שילד יכיר את הדרך הזאת, שיכיר, שזה לא יהיה לו שרצים להזקה, לוקחים לידיים ורצים. גם ילד שלא הולך לבד, הוא צריך לראות לאן הולכים, שלא תהיה בעלה בדרך. אז צריך להכיר את הדרך לממ"ד, לראות מה זה, ממ"ד או מקלט או כל דבר אחר שצריכים להתפנות אליו. וצריכים לראות סימנים ורמזים ויזואליים, לשים אולי אפילו מדבקה בדרך, להגיד הנה אחרי המדבקה הזאת נכנסים לממ"ד, לשים אם יש בחוץ, אם זה בחוץ והולכים למקלט, אז יש שם איזה שלט גדול, או יש שם פח זבל או משהו, אז שילד ידע, אחרי הפח זבל יש את המקלט, הוא לא לבד, אנחנו לא משאירים את הילדים האלה בגיל הזה לבד, בלי קשר למלחמה, נראה לי, אבל גם ילד שהולך איתך, אבל יודע לאן הוא הולך, זה נותן לו הרגשה מאוד של ביטחון, אני יודע לאן, אני יודע מה הדרך, לא מבלבלים אותי פה עכשיו. שוב, כדי שבאמת הדרך תהיה טובה, אז גם פינוי הדרך ממכשולים, זה שלא, שוב, אנחנו כולנו חיים בבתים, בסדר? אני לא רוצה לראות את הבית שלי עכשיו איך הוא נראה, אם יצטרכו לרוץ לממ"ד, כנראה יתקלו בכמה דברים. זה מובן, אנחנו לא באים לשנות סדרי עולם, לצערי, אבל לא. אבל אם יש אפשרות, כן, בדרך לזה, אם יש חפצים, סתם, חפצים שעומדים בדרך, שאפשר כן למצוא להם מקום אחר, שלא יתקלו בהם, זה משהו שיכול לתת הרבה מאוד ביטחון לילד בדרך. שלא פתאום, אפילו אני ארוץ איתו על הידיים, אני אתקע במשהו. זה גם משהו שיכול להלחיץ.
אז לסמן כל מיני דגשים בדרך, לתת לו, ממש ליצור מין מפה מנטלית כזאת, שתדע איפה הוא נמצא ולאן הוא הולך. הדבר השני החשוב זה הפחתת עומס ויזואלי. שוב, חלק מהמקלטים והממ"דים והמקומות האלה, זה לא בידיים שלנו לעשות פחות עומס ויזואלי, אבל אז אפשר, אני עוברת לשורה הבאה, לייצר פינה אישית. בתוך המרחב הזה, גם אם הוא בלגן, הילד נכנס לפינה מסוימת שהיא שלו, שיש לו בפינה הזאת, אני קופצת אחד, תיק שיש לו חפצים, חפץ שמרגיע אותו, כמה דברים שזה, אם אפשר בפינה הזאת ליצור קונטרסט, שיהיה שטיח חלק, שיוכל לשחק שם את הכמה דקות שהוא צריך להיות שם. זה דברים שבשליטה שלנו, בוא ננסה לארגן אותם בצורה כזאת, שהילד ירגיש בטוח שהוא מגיע למקום הזה. הסירים נשארו באוטו? הסירים נשארו באוטו? מישהו מדבר לא אלינו, סבבה, סליחה. בסדר, אז עברנו על הדברים האלה של התאמת הסביבה שהם חשובים, ויש, כדי שבאמת נגיע לשלב של ההזקה בצורה הכי טובה שיש, אנחנו צריכים לעשות התרמה מילולית לפני הדברים האלה. קודם כל, כמו שאמרתי קודם, לעשות את המסלול הזה כמה פעמים, גם אם זה בתוך הבית וגם אם זה מחוץ לבית. גם אם הולכים לסבתא ושם הממ"ד הוא במקום אחר או המקלט, לא צריך לחכות להזקה. קודם כל להגיד לילד, הגענו עכשיו לסבתא, בואי נלך עכשיו. אני ראיתי שברשימה יש פה ילדים גם בני 1.5 שנה, 2, כי יש ילדים גם קטנים יותר, ויש טיפה יותר גדולים. גם ילד בן 2 יודע לדעת איפה הוא נמצא, זה נותן לו הרגשה של ביטחון. אז פשוט ללכת איתו, לעשות סיבוב, להגיד, אם אנחנו שומעים את הרעש הזה, אפשר להשמיע את הרעש הזה, אז בוא תראה לאן הולכים, אנחנו הולכים ביחד לכאן. אז הוא יודע לאן הוא הולך, זה פשוט, זה משהו שיש לו למה לצפות. אז הנה, ממש כתוב פה את הדברים, ואנחנו גם נעזרנו בגנית, שהיא באמת ככה, זה התחום שלה, אז נעזרנו בדברים שהיא כתבה, שמנו קישור בסוף המצגת לדברים שגנית כתבה על כל ההתמודדות עם הזקות ודברים כאלה, אז תוכלו אחר כך להיכנס לזה, זה באתר של אופק לילדינו. אז ממש כל עינת דורית, אני יכולה להתחבר עם הגן, ככה ברגע שחזרנו, אז באמת, כחלק מההרגשה של הביטחון עבור הילדים, אז פשוט תרגלנו איתם שוב ושוב את ההליכה לממ"ד, הראינו להם היכן הממ"ד, ואני חייבת לציין שברגע האמת הם פשוט תפקדו, וואו, ברמה שהיא מרגשת. הם ישר, הם לא נלחצו, הם הבינו, הם ישר הגיעו לאן שהיה צריך, הם נכנסו, הייתה הרגשה, אווירה של רוגע בתוך הממ"ד, היו המון משחקים ככה שהם תואמים את הגיל, וזה מאוד עזר לביטחון, יותר מזה, לא נעים לי להגיד, אבל ביקשו אחר כך מתי שוב, להיכנס שוב, מרוב שבאמת הייתה להם חוויה נעימה, חוויה לא מלחיצה וחוויה ככה של ביטחון. פה ממש דיברנו על כל הדברים, אם יש מדרגות, אז לתת לילד לרדת המדרגות האלה לבד אם הוא יכול, שוב, לא בשעת ההזקה, אבל שירגיש את הדרך ברגליים. וכמו שאמרתי קודם, כל עניין של המפה המנטלית, מה יש בתוך הממ"ד, גם אם זה מקלט גדול, לאיזה פינה אנחנו הולכים בתוך המקלט. שרית אמר לי, זה נכון, כי יש לנו גם בשכונה, יש מקלטים שהם גם בתי כנסת, אז יש מלא ספרים וכיסאות ושולחנות, יש מקלטים שהם מקום שעושים שם חוגים לילדים, אז יש מלא משחקים ומלא דברים שלא בכולם גם מותר לגעת. אז אם אנחנו נכנסים למקום כזה, עוד יותר חשוב שהילד ידע לאיזה חלל הוא נכנס, שלא יתבלבל, שסתם נכנסנו לבית כנסת עכשיו או למקום כזה, שידע לאיזה חלל הוא נכנס, ואיפה הפינה שלנו. זה הפינה שלנו, ושם אנחנו הולכים ומוצאים את האביזרים שלו. כל הדברים האלה שאני חושבת שכהורים, אני בטוחה שאתם אלופים בזה כולם, צריכים תוך כדי שזה קורה, ההזקה, לדבר במלל תואם, לדבר בצורה מאוד ברורה לילד, כדי שהוא יבין, יש עכשיו הזקה, בוא נלך ביחד, אנחנו ביחד, מה שאמרנו קודם, אתה מוגן ובטוח, אתה ליד אבא ואמא, אתה מוגן ובטוח, בוא נלך עכשיו, נשב שם קצת, נשחק ונצא החוצה, צריכים מאוד להיות קשובים לצרכים שלהם, יכול להיות שאנחנו הכנו להם מלא משחקים שם וזה, והילד רוצה רק לשבת בידיים, ושנשיר לו שיר, או להפעיל מוזיקה ולשמוע מוזיקה ולמחוא כפיים.
אז צריכים להיות מאוד קשובים לצרכים שלהם, שבזה, מי אני שילמד אתכם מה לעשות, ושוב, שזה משהו כחלק מתפקידנו כל הזמן, לגלות סבלנות, הכלה וגוננות. שוב, בשלב שיש הזקה, אני לא אתן לילד ללכת לאט לאט בקצב שלו, אז אני יותר אשמור עליו, אבל יש מצבים שקצת לשחרר, לתת לו להרגיש את העצמאות שלו, כדי שיהיה לו יותר ביטחון. טוב, אז באמת נוצר מצב שהיינו לא מעט בבית, גם הצטרף לזה תקופת החגים שככה היינו בבית ולא מהר חזרנו, וזה הרבה ימים וצריך להפעיל את הילדים, צריך לשחק עם הילדים, וככה משהו שמאוד רצינו להדגיש ולהבליט פה בשיח, זה שבעצם בבית יש הרבה מאוד פעילויות, הרבה מאוד חפצים, פעילויות של היום-יום, שבהם אנחנו יכולים להשתמש כדי ללמד את הילדים, לקדם את העצמאות שלהם, לפתח את כל המיומנויות המוטוריות וקוגניטיביות. יש הרבה מאוד חומרים ממוחזרים שבהם אנחנו יכולים להשתמש, וככה לחפש הרבה עניין והרבה אמצעים שקיימים בתוך הבית, כדי ככה לעניין את הילד ולהיות ככה ביחד ובזמן של הנאה. אז הרבה מאוד פעילויות היום-יום, כמו כל הנושא של כביסה, ארוחה משפחתית, סדר וניקיון, פשוט לשתף אותם בפעילויות היומיומיות. הילדים מאוד אוהבים לעזור, וכן, גם ילדים מאוד צעירים ככה, הם אוהבים לקחת מטלית ולעזור לנקות את השולחן, או מטאטא ולנקות יחד איתנו ולטאטא את הבית. כביסה, תוך כדי אפשר ללמד אותם גם הרבה מאוד דברים, מושגים, כביסה, אז אפילו כל הנושא של החוויה של מגע, של שמע, לשים יד ולהרגיש את הרטט של המכונת כביסה, ולראות את המכונה מסתובבת, והמושגים של רטוב ויבש, לעזור לילד להוציא את הבגדים מהמכונה. כשהכביסה כבר יבשה, אז אפשר למיין את הבגדים, כל המכנסיים, כל החולצות, גרביים, לחפש גרביים תואמות, לעזור לתלות עם התווים, ואז בעצם ככה מתרגלים את האחיזת פינצטה, את האחיזה של אצבע ואגודל, כל הנושא של ארוחה משפחתית, לעזור לערוך את השולחן, לעזור להכין את הארוחת ערב, כל הלמידה של תרחישים, ולפעמים הילדים שלנו מפספסים, לא תמיד יש לנו את הרצון, את הזמינות, ככה נטל היום-יום, ועכשיו ככה הזדמנות כן לשתף אותם, כן לתת להם להיות חלק. הם מאוד מאוד אוהבים את זה, לערוך את השולחן וללמוד איזה כלים אנחנו צריכים בשביל ארוחה, ובשביל ארוחת ערב אנחנו רוצים להוציא את העגבנייה, את המלפון, אז לתת להם רמזים וסימנים ויזואליים, ושהם יסרקו ויעתרו בתוך המקרר ויחפשו. באמת, הבית עשיר במגוון של פעילויות היום-יום, ובהחלט אפשר לרתום אותם. זה גם מאוד חינוכי. יש לי רק להוסיף משהו קטן, בכל הפעילויות האלה, בכל הדברים האלה שיש בבית. אני הגעתי פעם לגן, ילד בקיבוץ שגידלו פלפלים, והראיתי לו פלפל, ואמרתי לו, מה זה? כאילו ככה, בתוך כדי משחק. אז הגננת אומרת, הוא לא יודע מה זה, הוא יודע שפלפל זה הרצועות האלה שיש בצלחת, ששמים להם בצלחת. אז שוב, כמו ששרית אמרה, זאת הזדמנות, יש כזה משהו שנקרא תסמונת אפייה, כאילו שיש מין הרגשה שהכל מגיע אליך, אתה לא רואה את המקרר שנפתח ויוצא החלב, אתה לא רואה, ביום יום לא תמיד יש לנו תוכניות לזה, אז באמת זאת הזדמנות, פשוט יחד איתם, שוב, ברמה של
גם ילדים מאוד קטנים, בגיל 1.5, שנתיים, לשים להם בצלחת ולתת להם מה יש פה בתוך הצלחת, תשימו את הכפית, תשימו, גם אם קצת מתלכלכים וגם אם קצת, אבל זו הרגשה שהם עושים את זה לבד, זו הזדמנות למשחק. בהחלט. זה גם משחק, זה הנאה מאוד גדולה. וגם עוד יותר קטנטנים אפילו, ממש להצטרף אלינו ולהיות איתנו, לשים לב שאנחנו עושים דברים בגובה שלהם, או מעלים אותם לגובה שלנו, או יורדים לגובה שלהם, כדי שבאמת הם יהיו שותפים. ממש אני מדברת איתכם אפילו על גילאי 0.5 שנה, 8 חודשים. סליחה, יש לנו העניין של פעילויות ומשחקים בבית, באמת לחשוף אותם להרבה ידע עולם שהם מפספסים, כל מיני סיטואציות מחיי היום-יום שלא תמיד הם ערים להם ולא תמיד הם שותפים לכך, ובאמת יש משהו מאוד מענה בביחד הזה, ככה משהו מאוד מאוד חווייתי ומאוד מעודד ומגרה את הסקרנות. דורית, תריצי שקף. אז קיבצנו לכם קצת ככה דוגמאות למשחקים בבית. Do it yourself, ככה מה אפשר כן לעשות מכל מיני חומרים שקיימים בבית. אז יש פה דוגמה למשל למשחק של התאמת כמות למספר, מניה, לספור ככה, פשוט שיפודי עץ, חרוזים, אם אין חרוזים, אז כתבנו לכם קשים, חתוכים, או אפילו חטיף צ'יטוס. ככה כל מה שהוא בצורה של עיגול, והילד יכול ככה להשחיל ולהתנסות, ולהתאים את הכמות למספר, בדמות של קרניים של שמש, שזה ככה מאוד כיפי ומענה. נשיפה של כדור עם קש במסלול, אנחנו עובדים פה על כל הנושא של מסלול, תאום עין יד והמיקוד והכרת המסלול. אפשר עם שרוך, עם חוט, לייצר כל מיני סוגים של מסלולים, ואז הילד צריך עם הקש לנווט בתוך המסלול. יש פה דוגמאות ככה שקיבצנו לכל מיני גילאים, גם לגדולים, גם לקטנים. בהמשך אנחנו גם ניגע קצת בנושא של למידה פעילה, שדורית קצת תרחיב על זה, שבאמת נוכל להראות ככה כל מיני אביזרים ופעילויות שאפשר לעשות גם עם ממש קטנטנים. כאן יש פשוט גלילי נייר טואלט שאפשר לעשות, לתלות, למיין לפי צבעים לגדולים יותר, גם להשחיל, גם ההשחלה, אפשר בעמידה, אפשר בשכיבה, בישיבה, שאפשר לעשות את זה, למיין לפי צבעים. ואם אין פנפונים, אז אפשר פקקים שיש בבית. לגמרי. עכשיו פה נתנו את הדוגמה הזאת, שוב, כל הדוגמאות שלקחנו, חשוב לנו לומר, זה לקחנו מאתרים שיש פעילויות לילדים. אז אתם רואים שפה, למשל, הקשים הם בצבע של הבריסטול, שזה מהמם, אבל לילדים לקויי ראייה זה פחות רלוונטי. אבל בכוונה שמנו את זה, כדי שתבינו שכל דבר אפשר גם להוציא משהו שטוב לנו. למשל, אני הייתי בוחרת שהקרטון הבסיסי יהיה בצבע או לבן או כחול כהה, ולעשות את זה, או שקשים יהיו בולטים יותר. צריכים לעשות, יש כמה אפשרויות שאפשר להשתמש, אבל בתור משחק, ועכשיו יורד גשם, וזה נחמד, אז אפשר להשחיל. עכשיו, גם בעניין של ההשחלות, השחלות יכולים להיות, כמו שפה שזה חוט צמר, זה יכול להיות גם עם מנקי מקטורות, שיותר קל לעשות איתו. לילדים, כמו אפשר בזה להשתמש במגוון דברים שעולים לכם בראש. שרוך זה הכי נוח, כי יש לו קצה... כן, אבל מנקי מקטורות לפעמים יותר, כי הוא קשיח, כולו. ואז יותר קל לשחק איתו. לשחק, כן. עוד דוגמאות למיון והתאמה של צורה, שוב, מחומרים שקיימים בבית, ותוך כדי
הילדים רוכשים מושגים ומתרגלים. בכל המשחקים ששמנו לכם כאן, הכל אפשר כמובן גם לתרגל את כל מיומנויות תפקודי הראייה, אם זה באמת סריקה במרחב של הדף, כל הנושא של מיקוד ותיאום העין יד ודיוק. פה, כמו שאתם רואים, התאמת מכסים לפי גדלים, כל מיני סוגים של מכסים שיש בבית, מסרטטים. אנחנו עובדים על זה גם הרבה בגן, למשל, עם מדבקות, להדביק מדבקה במקום מוגדר ספציפית. אז בהתחלה בעיגול גדול, ולאט לאט מצמצמים ותוחמים את העיגול, עד לקו, וממש שיהיה בהתאמה ומדויק. אז אפשר על הדרך גם הנאה, גם חווייתי, גם חומרים שקיימים מהבית, וגם למידה, הרבה מאוד למידה. השחלות מפסטה, פסטה של צינורות ושרוך. גם פה, שימו לב שאפשר לעשות התאמה לילדים שלנו. הפסטה והדף מתחת הם באותו צבע, או השרוך אפשר לבחור בצבע כהה יותר, הדף מתחת בצבע כהה יותר, ככה לעזור לילד בצבעים מנוגדים, בצבעים בולטים יותר, כדי שלא יהיה לו חוויה של תסכול, שהוא יחווה כן הצלחה, שהוא כן ירצה להמשיך לשחק ולהתנסות במגוון של חומרים שונים. וכמו שראיתם, נתנו פה הרבה דוגמאות להשחלות, וכל פעם סוגים שונים, אם זה שיפוד, אם זה קשים, אם זה פסטה. אתם יכולים לראות פה, זה עוד אפשרויות בעצם. אתם רואים, קודם כל, הקשים בצד ימין, ממש לא מותאמים לילדים שלנו. צלחת לבנה לשים קשים כאלה, זה כאילו לא קיים כלום. אבל שוב, בכוונה נתנו תמונות כאלה, כדי שתוכלו לראות שכל דבר אפשר לבחור. לעומת זה, התמונה באמצע, הקשים מאוד בולטים על הצלחת. שוב, התחלת פחות, אבל הקשים האחרים, אז פשוט לבחור את הקשים שמתאימים יותר של הילדים שלנו. צלחת מוגבעת גם כן, שתוחמת, ואז זה לא מתפזר להם לכל מקום. קשים, בדיוק. כאן יש את הקשים שנכנסים בתוך גליל נייר טואלט, ושוב, בזה שבטח אתם מכירים את הטושים השחורים, האייטליין השחורים, אם יש ילד שמתקשה למצוא את החור, בגלל שיש בעיה של ראיית עומק, שזה הרבה מאוד פעמים קורה, אז פשוט להדגיש עם טוש שחור, מסביב לעיגולים גם, לא חייבים כולם, כדי לנסות לתת לו אפשרות גם להתמודד בלי, אבל לסמן עם טוש שחור, ואז זה מאפשר לו לדייק בצורה טובה יותר. או בשיפודים אפשר את הקצה, גם כן להדגיש, לצבוע בצבע אדום, ואז ככה הרבה יותר קל לילד למצוא את הקצה של המוט, של השיפוד, ואז יהיה לו הרבה יותר קל להשחיל. ככה ילדים שמתקשים בראייה של עומק, ואז זה יכול לעזור הרבה יותר בדיוק ובהשחלה. עוד דוגמה פה עם בצק, עם פלסטלינה. במידה ואין בצק או פלסטלינה, אפשר ליצור בצק מקמח, ממים, יש אפילו חול מלח, חול קמח, יש המון ככה מתכונים באינטרנט שאפשר למצוא, והילדים מאוד מאוד אוהבים להתעסק בבצק ככה שהוא אכיל, ואפשר ליצור איתו המון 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 דברים, כמו למשל, אתם רואים כאן, להטביע חתיכות של קשים על קווים שיוצרים צורה, וככה אפשר ללמד את הילדים גם כן. כל ילד כמובן, ובהתאם לגיל שלו, לרמה שלו, אם זה צורות, ואם זה כל דבר שעולה ככה על רוחכם, אפשר בהחלט לתת לילד ככה לשחק וליהנות, ועל הדרך ללמוד. אני אוסיף שרית שזה מעבר לכל הרווחים המדהימים שאתם מתארות כאן, ובאמת פעילויות מקסימות, יש פה רווח בתקופה הזאת, שכשאנחנו בתוך פעילות, אנחנו בתוך איזו עשייה, בתוך משהו שהוא כיף, בתוך משהו שהוא דורש ריכוז, אנחנו גם לא בחרדה ובמתח.
אז זה עוד רווח שבתקופה הזאת הוא מאוד משמעותי, כמו שכמבוגרים אנחנו עכשיו נהיה בתוך סדרה שאנחנו צופים בטלוויזיה, או סטנדאפ, או סרט, או מוזיקה, או משהו שככה נותן לנו איזושהי הנאה ואיזשהו עניין, אז אנחנו גם פחות נחווה את החרדה ואת המחשבות הרעות שמגיעות. אז לילדים בהחלט המשחק הוא המפלט מהרבה מתח וחרדה. תודה. הנה כאן זו עוד דוגמה מתוקה ממש, ששרית מתה על התמונה הזאת. פשוט מאוד אוהבת את הדוגמה הזאת. זה כל כך פשוט וזה כל כך מיוחד. פשוט מסננת עם חורים, וכל כך הרבה למידה וכל כך הרבה עניין, וכל כך הרבה חקירה ועיסוק עצמי, ומדהים, באמת, אני מאוד אוהבת את התמונה הזאת, להשחיל מנקי מקטרות, וגם כאן, כדי לעשות התאמה לילדים שהם מתקשים, אז להדגיש עם טוש מסביב לחור, להבליט פשוט את החורים, כדי שיהיה לילדים הרבה יותר קל להשחיל, וזה אני מבטיחה לכם עיסוק של שעה לפחות, של הילד עם המסננת הזאת. אני מנסה לעבור. טוב, אז אמרנו קודם שנדבר איתכם על למידה פעילה, אז יש את דוקטור לילי נלסון, שהיא ממש ככה לקחה את כל העניין של הלמידה פעילה בתור ממש משהו מאוד משמעותי שהשקיע בו, ולימדה אותנו המון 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 המון. מה שהיא מדברת על זה, שצריכים לאפשר לילד בעצם ללמוד בתוך הפעילות שלו עצמו. אנחנו גם משחקים עם הילד, אבל גם לתת לו לחקור לבד, זה מאוד חשוב, חשוב לו, כי הוא לומד המון דברים מהחקירה הזאת שלו. הלמידה נעשית באמצעות תהליך של סקירה, חקירה, משוב, השוואה של חפצים מהסביבה הקרובה, לתת לו משחקים לידו, תכף תראו תמונות, מסלסלות, שהוא יחקור, שיעביר מסלסלה לסלסלה, הוא ירגיש תחושות שונות, הוא יראה מה יש שם. עכשיו שוב, גם לחזור על זה שוב ושוב, זה שיהיה לו את החקירה הזאת שחוזרת, אז ככה זה יתאמה אצלו יותר המשחקים האלה. זה ממש מלמד אותו. להיות מודע יותר למה שקורה בסביבה, וללמוד שמעבירים מקופסה לקופסה, זה גם מיומנות שהוא לומד. יש דברים שהם רכים, יש דברים שהם קשים, יש דברים שהם קטנים, יש דברים שהם גדולים, זה המון התנסויות של כל גיל שילד יכול ללמוד ולהתקדם איתם, ובעצם הנקודת מוצא פה שהפעוט יכול את השלבים הבסיסיים ליהנות ולנסות ללמוד לבד, אנחנו שם בשבילו, אנחנו מתווכים, אנחנו עושים הרבה מאוד, אבל יש הזדמנויות שאפשר פשוט לתת להם פינה שלהם. עכשיו, אנחנו קודם, בדיוק ההזקה עצרה אותנו, אבל כל הדברים שאנחנו מדברים פה עכשיו זה כמובן דברים בבין לבין, כן? לא בתוך הלחץ. אבל גם בתוך החדר ממש אפשר לתת לו פינה עם כמה דברים שסתם מתעסק איתם. הדברים פה זה פשוט רעיונות איך עוד דברים לעשות אותם בבית, ואנחנו צריכים ככה לתת לילד גם את ההזדמנויות שלו לעשות אותם. וחשוב מאוד לזכור שזה יכול, כל החושים יכולים להיות ביחד, זה יכול להיות דברים שיש להם ריח, זה יכול להיות דברים שהם רכים יותר, קשים יותר, מה ששרית אמרה קודם, פלסטלינה וחול, שילדים מאוד אוהבים לגעת בהם, יש ילדים שהם נרתעים לגעת בזה, אז יחד איתם לעשות את זה. חומרים בצלילים שונים, עץ, מתכת, פלסטיק, ככה לערב את כל חוש השמיעה וההבחנה בין הצלילים השונים. עכשיו צריך גם לראות באיזה מנחים שמים את הילד, מה התאורה שיש מסביב, איפה שמים לו את הדברים על השולחן, מגביהים אותם, מורידים אותם, שזה דברים שאתם מכירים ויודעים, אבל גם אם זה שלבי התפתחות שככה יש התלבטות לגבי איפה לשים את הדברים, אז עושים ניסוי וטעייה עם הילד. זה דברים שאתם תדעו לעשות בצורה הכי טובה. לראות איפה מתאים לילד לעשות, מה מתאים לו, לפעמים יש ילד שמתאים לשים לו את הדברים ממש ממש מולו, יש ילד על השולחן, ילד שצריך הגבהה, להקפיד שהילד יישב עם הגב לבלגן שיש מסביב, שזה דברים שאני בטוחה שזה כבר חלק ממכם. עכשיו, כאן יש את המשחקים, מה שאמרנו קודם, הניסוי לבד, אתם רואים פה סלסלות, זה לא שהוא עושה משהו מיוחד, אבל פשוט יש לו שתי ידיים בסלסלות, הוא מרגיש דברים, הוא מוציא אותם, זורק אותם החוצה, מחזיר לסלסלה, יש פה הרבה מאוד למידה, והילד החמוד בצד השני, יש פה פשוט קופסאות של מטרנה, שפשוט תלויות לו, יש פה הרבה צבעים, הוא פשוט משחק ומרעיש איתם, אז יש פה גם רעש,
גם תחושה שהוא נוגע במשהו, מזיז משהו, גם רואה את הדברים בצורה שונה, אז יש פה הרבה רווח. שבעצם הדגש הוא באמת ארגון הסביבה. ברגע שמתאימים לילד את הסביבה, מתאימים לו את האביזרים שהם ככה גם תואמים את השלב ההתפתחותי שהוא נמצא, אז הילד מעצמו לומד, חוקר, בודק, משווה, וככה בעצם הוא יכול להתפתח וללמוד כל כך הרבה על העולם ועל הסביבה, תוך כדי שהוא מערב את כל החושים שלו באמת. אז הבאתי גם דברים, אמרנו קודם, גם לילדים הקטנים יותר, יש פה דברים שמתאימים גם לקטנים, מה שהראינו לכם, גם אם ילד לא יודע לעשות התאמת צבעים, כי הוא קטן מדי, ההשחלה של פונפונים או משהו בתוך גלילי נייר טואלט זה גם מצוין, אבל רק הראיתי לכם סתם, הלכתי סתם למכולת, קניתי, אני אוהבת קופסאות, והעבודה הזאת גורמת לי לאהוב עוד יותר קופסאות, כי כל קופסה אני בודקת מה אפשר לעשות איתה. אז הקופסה של העוגיות האלה, יש לה, קודם כל, הפתח למעלה, המכסה הוא אדום. אני מאוד אוהבת את זה, כי זה צבע מאוד מאוד חזק. אפשר לקנות כזאת קופסה של עוגיות, אפשר לטפט עם צבעונים, לעטוף את הקופסה, אפשר מקלות ארטיק להשחיל פנימה, שזה הילדים הקטנים יותר. הקטנים עוד יותר זה להוציא את המקלות החוצה, שזה גם טוב. אבל אז לקנות מקלות ארטיק בלי צבע, כי אחרת כל הפרצוף שלהם נצבע בצבעים, אז צריכים להיזהר בזה. אבל זה גם צריכים לראות, או יש פרינגלס, אז יש את הפרינגלס הגדולים ויש פרינגלס קטנים. אז הקטנים יותר טובים לילדים הקטנים, כי הם יכולים להחזיק את זה ביד שהם יושבים ולהכניס פנימה ולהוציא החוצה. שהקטנים יכולים סתם להכניס ולהוציא בלי קשר לצורה. והגדולים יותר אפשר לעשות חור בצורת עיגול, חור בצורת, כאילו איזה צורות שרוצים, לתת להם להכניס דברים פנימה. סתם ככה דברים שיש, יש היום קופסאות של מסטיקים, שחורות כאלה, שפותחים יש עיגול כזה בפנים. חור קטן, נכון. כן, שזה פשוט גם מעולה להכניס פנימה דברים ולהוציא, זה גם אפשר להבליט שם מסביב את העיגול, אז זו הזדמנות, אני חושבת גם שהרבה פעמים הקופסאות של המשחק של להכניס ולהוציא הן נורא נורא גדולות, והילדים שלנו קטנים, וגם אנחנו צריכים לקרב להם את החפצים, וצריכים לשים להם בכל מיני צורות, אז כל הדברים הקטנים האלה הרבה יותר יעילים ללמידה בשבילם. וככה עוד כמה דברים קטנים בדרך. פה יש שוב כל מיני משחקים לקטנטנים יותר שבינינו, שיש פה בינינו, כל מיני משחקים שאפשר לשים פנס בפנים. כאן בצד ימין למטה אתם רואים לוח מתכת כזה שנמצא כמובן על רקע שחור, ויש חרוזים שתלויים ליד, שזה גם עושה רעש, זה גם זז ואפשר לגעת בזה. זה מאוד בולט גם חזותית וגם תחושתית וגם שפטית. למעלה אתם רואים תוף מרים עם פנס בפנים, שאפשר לתת לילד לדפוק על התוף, אבל הפנס קצת מחבר אותו יותר מה נמצא שם, אז זה גם משמעותי. שוב, גם פה אתם רואים צלחת חד פעמית עם מדבקות כוכבים, חתיכת פוליגל שחור עם פסים זהב, קפיץ, שגם מאוד משמעותי. שוב, יש פה באמת הרבה מאוד רעיונות שאפשר להשתמש בהם בבית. אנחנו בגלל ההזקה והכל, אני רוצה שנסיים כדי שתוכלו לשאול שאלות. אז אנחנו רק נעשה ככה את הסיום, ושלא נעכב בהרבה מאוד אחר כך. כל הדברים האלה, אתם תקבלו את התמונות האלה, ותוכלו אחר כך להסתכל בזה. כאן יש לכם בסוף ההרצאה, יש לכם פה כמה קישורים, משחקים מותאמים, שזה משחקים קיימים, שאפשר פשוט להתאים אותם לילדים, זה לפי גילאים, זה מלידה עד גיל 6, יש פה הרבה רעיונות, אנחנו עשינו את זה ביחד בשיתוף פעולה עם אליה ומגדלור, יש באתר של אליה, יש הרבה מאוד דברים, אבל משהו שפה שמנו זה פעילויות בבית, שיש גם המון רעיונות לדברים ששווה להיכנס וללמוד ולראות, יש שם אנשי מקצוע מכל מיני כיוונים שמדברים על דברים, אז שווה להיכנס לזה, והדבר האחרון זה דגשים להתמודדות רגשית שאמרנו לכם שגנית כתבה מקסים, ממש יש שם פירוט של הרבה מאוד דברים שצריכים לשים לב אליהם, אז מומלץ מאוד, זה באתר של אופק לילדינו, אז ככה תוכלו גם להיכנס לתוך האתר ולראות עוד דברים שיש, וזהו, זה ככה מה שנקרא על הקצה, אבל מקווים שנתן לכם דברים, ואנחנו פתוחות לשאלות, אז יאללה.
אני אקפוץ, אני רק אגיד קודם כל תודה, כי זה באמת מדהים, ואנחנו יודעים כמה חיכינו לעשות את המפגש הזה ברגע מתאים, אז קודם כל תודה לשתיכן, ולגנית כמובן. אני כן אשאל, משהו שיצא לי לדבר עם חלק מההורים לילדים הקטנטנים, זאת אומרת, הצורך במפגש עם ילדים אחרים, במיוחד עכשיו שהילדים יותר בבית. זאת אומרת, זה כמובן משתנה, בגילאים הצעירים זה פחות, אבל מגיל 3 יש יותר את הצורך הזה, ואם יש קצת רעיונות או טיפים בתחום הזה. אני מקווה שלא גנבתי לאף הורה את הזמן לשאול, אני יודעת שהורים שאלו. אני מנסה, את מתכוונת למשחקים שמתאימים לקבוצה של ילדים, או ליצור סיטואציות של פגישות של ילדים? תראי, אם אפשר יהיה, את יודעת, זה קצת מוגבל כרגע, אבל באמת הצורך של הילד מגיל 3 קצת יותר לשחק יותר עם ילדים אחרים, לא רק לידם. אז יעל, אני רגע אשמח רגע להתייחס, אתם שומעות אותי טוב? מעולה, כן. אז קודם כל, אנחנו בעלייה פתחנו את כל 5 הסניפים, נכון להיום גם סניף באר שבע נפתח, ובאמת ישר כוח לצוות שהתגייס ברגע שהיה אפשר ומגיע, אז הילדים שנמצאים אצלנו נפגשים. דוגמה שאני יכולה לתת למפגשים נוספים, זה דווקא בסביבה המוכרת, אולי דרך ילדים וחברים של חברים וילדים שמכירים, או בבתים שיש בהם ממ"ד, ואז אנחנו יודעים שהמרחב המוגן נמצא מאוד קרוב, או אם אפשר לצאת אפילו לגינה שאנחנו מכירים ויודעים שיש בה מקלט קרוב, ובתוך הזמן שאפשר אנחנו כבר מגנים על עצמנו, אבל זה באמת נושא מאוד חשוב שלא להישאר רק בבית ולבד, אלא למצוא את ההזדמנויות המתאימות, ואלה שמרגישות בטוחות להפגיש בין הילדים. אז אני אוסיף ליעל שבאמת מבחינת המשחקים בפגישות האלה, אז לקחת כדור בצבע מתאים, אם אפשר לגלגל כדור בין 2 ילדים, אז לקחת לקחת אזור תחום יותר, שהם יוכלו לשחק בכדור, שאם הוא מתגלגל, שהם יכולים ללכת לקחת חישוקים שאפשר לקפוץ בתוכם, אז גם שוב, לראות איזה משטח יש ולשחק שם. גם אפשר, הילדים בני 3, יש פה כמה מהמשחקים שאפשר לעשות פעילות יצירתית, אם יושבות כמה אמהות עם הילדים, פשוט לתת להם, ואחד יושב ליד השני, אבל שוב, הדברים האלה כבר גם ההורים רגישים, וגם לשים אותם, להגיד לילדים אם נפגשים, מי כל הילדים שנמצאים פה ליד, שהם יוכלו להכיר אחד את השני, לראות אחד את השני, לראות מה יש על השולחן, אז כל אמא תתווך לילד שלה. כלומר, אפשר ליצור בהחלט סיטואציות נהדרות כאלה, וחברות זה דבר שהכי מקדם אותם בעולם. ודווקא המשחקים המותאמים הם הרבה פעמים מקור להרבה התלהבות וסקרנות של הילדים הרואים מסביב, אז דווקא אם אנחנו מביאים איתנו למפגש כזה, או מוציאים בבית שלנו משחק כזה, שהוא הפונפונים עם הגליל נייר, או דבר שילד לא ראה אף פעם בבית שלו, יכול מאוד לעניין ולסקרן. אז כל עוד אנחנו מביאים איתנו, יש גם סיכוי שבאמת המשחקים גם יותר יתאימו. אז אני הרבה פעמים ממליצה, תמיד אפשר להסתדר בסביבה, אבל גם לנסות להביא איתנו בתיק, משהו שאפשר, חבילת מדבקות, משהו שכן יהיה מתאים ברגע שיהיה צריך איזושהי פעילות משותפת. נהדר. בלון תמיד בתיק. יופי. טוב. יש עוד שאלות למישהו מההורים שרוצה לשאול? תודה רבה, נתתם ממש טיפים מעולים. ממש ממש תודה. בשמחה. טוב. טוב, אם אין שאלות, אני רק אומרת שכולנו פה, אופק לילדינו, וגם מגדלור וגם עלייה, כולנו פה בשבילכם. מניחה שכל אחד מכם שהגיע לפה דרך אחד מהגורמים יודע שאפשר לפנות תמיד בכל שאלה, בכל בקשה, ואנחנו נעשה את ההשתדלות שלנו לתת מענה
גם מהיר וגם הכי טוב שיש. בדיוק. בהחלט. תודה רבה לכולכם. יופי, אז שיהיה ערב טוב. ותודה רבה בשורות לשרית טובות. ולדורית. שרית, בשורות אנחנו טובות. מצטרפים לתפילות שלך היום. אמן, תודה. כן. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה להתראות. לילה טוב. לילה טוב. ביי.